נראה, אנחנו נלמד היום פרשת שבוע, כמו שרגילים פה, ולרפואתו, בעזרת השם. וישב יעקב בארץ מגורי אביו. כתוב, הגמרא אומרת מסכת סנהדרין, כמו שכתוב, ויהי, כל אין ויהי, אלא לשון צער. זה דבר וישב. יפה כתוב, וישב ישראל בשיטין, ויך אל העם, נהיה לו חולין, אחל העם מזנות את בנות מואב. אותו דבר, וישב יעקב, מיד קפצה עליו רוגזו של יוסף. השמה, מה, למה התורה עשתה פה את הדגש, וישב יעקב, אנחנו לא יודעים שיעקב יושב שם. אלא מה? בארץ מגורי אביו, זה העיקר. יעקב אמר, אבי עליו השלום, יצחק, אז הוא היה עדיין חי, כן? אמר, איפה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, גור בארץ הזאת. אמר, ויצחק ברוך השם, חיים שלום, אמרו חלקים, עשיו עבד עליו קצת, אבל הוא לא, עלה, היה עולה תמימה, הוא מעצמו הלך, יושב על המזבח, הקדוש ברוך הוא רחם עליו, והנה, אז אני אשב גם הכי טוב לקחת חנייה, ואיפה? בארץ ישראל, כי אברהם הבינו מה אמר, במה ידע כרשנה, הנה אני היורש, ברוך השם, הברכות לקחתי, גנפתי לעשיו, אז בוא נשב, התיישב בארץ ישראל. אבל הגמרא אומרת מקום אחר שיש שלושה דברים שלא נקנים אליה על ידי איסורים, ואחד מהם זה ארץ ישראל. ארץ ישראל תמיד נקנית על ידי איסורים. וכמה שתלך יותר גבוה, יותר איסורים. שאל את החיפאים, באים לקנות דירה בירושלים, אתם יש להם בלגן עם המוסדות, חדים, העבודה. קשה, תל אביבים שבאו לפה גם, כמה שיותר קרוב לפה. בסוף גם הירושלמים, לא פשוט, לגור פה במוחרים זה הכי מסוכן. הכי סובלים. ואם תעבור לעיר העתיקה, בכלל. אז כמה שיותר קרוב, כל הקדוש מחברו, חרב מחברו. אז... מה? לא, ברוך השם, למה? ספרדית. לא, ירושלים היא ספרדית, תמיד הייתה ספרדית. אתה צודק. אתה יודע, היה... הראשונים שבאו לגור פה, היו ספרדים. לכן, איפה בנו המדינה בנתה את המעוץ שלה בתל אביב? למה? כי פה היו אליטות, אבל ספרדים. לא נתנו פה כל כך להתברג לברנז'ה, כן? היו פה אנשים חשובים מאוד. רחביה, תלביה, זה רק ספרדים היו. כי הם היו מלפני 500 שנה פה עוד, הגיעו מזמן הטורקים, ושלטו פה, וכל המוסדות פה היו של ספרדים. אבל ברוך השם, אנחנו נמצאים עכשיו פרשת וישב, פרשה שבגלל הפירוט, קרה מה שקרה, נתגלגל הדבר וירדנו למצרים. על מה ירדנו למצרים? על שנתפרדו השבטים. אם היה איחוד ואהבה ואחווה, לא היינו יורדים למצרים. ועוד דבר, למה גלינו מהארץ? גם, עד היום אנחנו סובלים בגלות הכי ארוכה של 2,000 שנה, בגלל שנאת חינם. אז פה הקדוש ברוך הוא שלח אותנו ביחד בחזרה לירושלים, עשה פה, כמו שאומרים, זה צ'ונט אחד גדול, כולם גרים ביחד ולא יעזור, וזה הולך פרסים, מרוקאים, ופתאום איזה עיראקי מגיע לך, ואין יותר, איך אבא סיפר לי, שהוא היה מחכה לליל הסדר, בזמן שסבא היה עושה כוונות על המצות, אז היה לוקח, זה קטע שלוקח כוונות 10 דקות או 15 דקות, זאת אומרת, בזמן הזה הייתי בורח החוצה, הולך להציץ, רק ברחוב שלי, ברחוב יונה, לראות, איך מתנהלים ליל סדר? הוא אומר, יש את כל הסוגים. אשכנזים איזה 10 סוגים שונים, באו מכל מיני מדינות, וספרדים, ובוחרים, וכל מיני עדות, פרסים, וזה, לראות אותם, רק את לשמוע אותם. זה היה משהו מדהים. היום עשו מה נשתנה, אחי, עשו כבר הכל, נהיה פחות או יותר אותו דבר. הטיסו לנו את כל הסידורים ביחד, וברוך השם, אנחנו מתיישבים. אבל וישב אומר זה לשון צער. ‫לכן, והיה ויוסף בדיבתם ראה אל אביהם. ‫ועוד דבר, אנחנו כתוב ‫שהרשעים, ארץ ישראל לא מחזיקה אותם, ‫היא פולטת אותם. ‫ולא תקיע ארץ אתכם ‫כאשר קאה את הגוי. ‫הקדוש ברוך הוא גירש את הגוי מפה, ‫לא בצדקתך ובישר לבבך, ‫הקדוש ברוך הוא מוריש לנו את הארץ, ‫אלא בקיאים ברשעת הגויים. ‫מה שאנחנו יושבים פה, ‫זה בגלל שיושבים פה רשעים, ‫ישבו פה רשעים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, זה מקום קדוש, צריך מישהו שיגאל את זה. מחכים, עכשיו אנחנו לא צדיקים שיכולים לשמור כל כך קדושת ארץ ישראל כמו שצריך. בכל זאת, אנחנו כלפי הגויים יותר טובים. לכן, הקדוש ברוך הוא סיבב, שמי יישב פה? כנענים, ארור כנען.
עבד עבדים יהיה לאחיו. האיש הכי שפל. מחפש רק שטויות, ורק זה. עבדים, עבדים משלו בנו. יש בו חושיב אותם פה, כדי שהם יהיו בארץ ישראל, ויבואו אנשים יותר טובים, שזה עם ישראל. גם עכשיו, יושבים פה גויים, לנוסע בכבישים, שם לכם. ראיתי זה כל האזור של כפר סבא ורענה. כל הסופרים, הכל זה, מלא ערבים, כן? אבל מה, שבוך הביא אותם לפה למה? כדי שהם ישבו את הארץ, ישמעו על זה, וגם ברשעת הגויים, זה יצא בסוף הפוך. כמה שהם שפלים, תראה, שולחים את הילדים שלהם הקטנים להתאפת. בלי שכל, אין להם ערך לחיים, כן? ילדים קטנים, ילדה קטנה, בת 7, 8, הלכה להתפוצץ בחלב. וההורים שלה הסריטו את זה גם. אכפת להם. למה כל זה? כי אין להם ערך לחיים, אין להם קדושת החיים. אז הם יושבים, החיות האלה, חיית הארץ, ואז הארץ מקיאה אותם, ומי יש לו את הזכות לשבת? עם ישראל. לכן וישב. וישב הולך עם צער. תמיד אתה רוצה להתיישב? תשקיע. אדם רוצה כל דבר, אפילו בגשמי. אדם רוצה שהבית שלו יהיה טוב, צריך להשקיע, תחזוק, נכון? צריך לשמור, לעשות בדיקה של האינסטלציה, פעם וכמה, שלא יהיה הצפות, שלא יהיה זה. ההתיישבות, וישב זה לשון צער, זה צריך להתיישב. כל שכן, בדברים קדושים, מקום קדוש כמו ארץ ישראל, וכל שכן, השכינה, בהר הבית, כמה צער יש לשכינה, שכל פעם באים, באו פריצים, והחללו, כמה מבזים. הנה, שימו לב, כמה לשבת, להביא תלמוד תורה לשכונה, זה הכי קשה היום. אתה יודע מה, זה פרוצדורות. ומה נותנים להם בסוף? קרוונים, ובקרוונים, וקרוונים משומשים, שכבר עברו 8 קבלנים, ל-10 ידיים, כן? ומוכרים להם איזה מחיר מלא. אז מביאים קרוונים, ויורד עליהם גשם. הנה, וכל קטמון פה בירושלים ורק קודש, אין תלמוד תורה. יש אחד, ולא נתנו לו מקום, הוא נדד. ובתי ספר חילונים רחמו עליהם, בנשיאות אבא, בית ספר הזה, עירת השם, ונדד ממקום למקום, ויחסנו אותם פה, ולזה נתן להם שבועיים. בחופש הגדול היה להם מקום, כי החילונים לא לומדים, אז זה היה איזה חודש וחצי שהיה שקט. ואחרי זה בסוף נדדו לגבעת שאול. למה? קשה. להתיישב, קדושה שמתיישבת בארץ ישראל, באה בצער. לכן אין לך מידע הקדושה יותר ממידת התפארת, שזה התורה. ומי זה? יעקב אבינו. לכן יעקב אבינו שהתיישב, ביקש לשב בשלווה, כשקפץ עליו הוא גזו של יוסף. אבל מה? יש פה בעיה, בעיה קשה, שזה קרה בגללנו. יעקב היה צדיק. נכון, שכתוב, לא, לעולם לא ישנה אדם בנו בין הבנים, בגלל שישנה יעקב. אז כאילו, הגמרא נותנת בו קצת מן האשמה. למה עשית אותו משונה? אבל באמת, אם הם היו בהם בדרכה של יעקב, הם היו מתעלים מעל זה. מה, זה משנה קטון את פסים? או שילך עם זה. אתה, יש לך שכן הולך עם קטון את פסים, אכפת לך אם הוא הולך עם פסים, או ילבד ג'לביה. אנחנו כבר ברוך השם בדור אחר, כן? לא מפריע לנו. אז זה, אז בכל זאת, לא התעלו האחים, וקנאו בו, והיקנאו. וקנאה כמה גימטריה? 156. יוסף גימטריה? 156 גם. יוסף זה 6 פעמים הוויה. 3 פעמים בן. יעקב כמה פעמים הוויה? 7 פעמים 26. ויצחק? 8. יצחק גימטריה? 208, בן ציון, גימטריה ארז, גימטריה פנחס גם. אז 208, אז יוצא 6, אבל זה יוסף, 7, תלך למעלה, זה יעקב, ו8, זה יצחק. אז זה, אז כל, אז לכן, יצחק נמצא במידת הבינה, כלומר מעל הכל. ויוסף הוא ביסוד. ולכן יוסף הורד מצרימה. הקדוש ברוך הוא שלח את מידת היסוד, שזה יוסף, למצרים. כי גם הרשעים, הכי רשעים שיש, הקדוש ברוך הוא מרחם עליהם. מצרים שפגמו ביסוד, ערוות הארץ, מקום הכי טמא, הקדוש ברוך הוא שלח לשם את יוסף, שהוא יכלכל אותם, כי מי שפוגם ביסוד, אין לו זכות קיום ללחם. הוא לא יכול לקבל אוכל. המזונות נפגמים, כשיש חיסרון בקדושה. היי, תגיד לי איך כל העשירים האלה, תראה, הם אוכלים ושוטים. תבדוק בשכונה שלא גר איזה צדיק אחד, ששומר על הברית, והוא חי בזכותו. הוא מזלזל בו, מגרש אותו והכל, כן? אפילו נותן צדקה.
אבל הוא חי בזכות שיש פה מידת היסוד. איך העולם בנוי? קדוש ברוך הוא עשה... לכן כתוב, הגמרא אומרת מסכת גיטין דף נ"ז, שפעם אחת עלה השער, קפץ הלחם, נהיה יקר. וזה... החיטה הייתה יקרה, ועלה בכמה, נהיה בכפל כפליים. מעשו ישבו הבדים ובדקו, עשו את בולשת, לא עכשיו עשו למה זה על היבואנים אשמים וזה אשם. ומצאו אב ובנו, שהלכו ועשו עבירה, הוציאו אותם וסקלו אותם בשער, וחזר השער למקומו. אתה רואה שזה, המזונות קשורים, כן כתוב בגמרא, שמי שחוטא והולך לאישה וזה, אז עד פת לחם. וכיכר לחם, כי היה מהלחם אשר הוא אוכל, נראה, זה נקרא לחם. לכן יוסף, שמכרו אותו, ישבו לאכול עליו לחם, אבל שהוא פגש את האחים שלו, מה הוא עשה? אכל איתם לחם. ועד כדי כך, תראו מה זה המצרים הרשעים, הם לא יכולים לאכול עם העבריים לחם, כי תועבה היא למצרים, אבל לא מבינים שהאמת השורש של הלחם שהם אוכלים, זה בזכות הלחם של העבריים. והם בכל זאת טיפשים. טוב, כל פנים, כתוב שמה ש... טוב, בוא נמשיך את הפסוק, ויוסף היה רואה את אחיו. רואה, מה זה רואה? אז כתוב שם במדרש על שם העתיד. כתוב, יוסף הוא אחד משבעה רואים, נכון? אז הוא במידת היסוד. אז הוא עוד יהיה הרואה שלכם במצרים. הוא יהיה השר והמלך והמושל במצרים. ועוד דבר, רואה, זה הכוונה שההפך. נכון שהוא רואה איזה מנהיג, אבל גם רואה, הוא משמש. משה רבנו למה היה רואה? כי הוא היה שכיין ותן. אותו דבר אומר המדרש יוסף. יוסף היה משמש את אחיו. וכל זאת, ויזו אותו. הוא היה הולך לבני השפחות, ולבני, וכל האחים שלו, ומשמש אותם. ושומע הלכה, הולך, שומע מהם הלכות, מלמד אותם, מתלמד מהם. ועם כל זה, הייתה פה קנאה. קנאה שלא יכולים להתגבר על זה, והלכו, והשם מרחם. וזה קפץ רוגזו של יוסף, הפיר לו את השלווה. הפיר לו את השלווה. טוב, אחרי זה, אלה תולדות יוסף. יוסף ב-17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא אמר, בני בלעה ובני לזלפה, אישי אביו, והעביר יוסף את דיבתם רעה, ולהביאים. מה הוא אמר? זה ידוע, שאמר, יש מדרש אגדה, גם ראשי הביא, שהלך וסיפר, סיפר עליהם סיפורים. מה הוא אמר? שהם חשודים על עבר מן החי. למה הוא ראה שהם אוכלים בן פקועה? בן פקועה ניתר ולא שחיטה. אם שחטו פרה ומצאו בבטן של העובר, כשהוא חי, הוא נקרא בן פקועה, אוכלים אותו בלי שחיטה. פעם רצו לגדל פה, באחד המושבים בצפון, חווה של בן פקועה. ואז מה? לא יצטרכו הכשר מאדרין, ולהתחיל לריב, הכשר כזה והכשר כזה. זה אפשר לאכול אותו, ניתר בשחיטת אמו. אמא שלו יצאה כשרה, מאדרין, כל הבדצים יתנו חותמת על האמא, ועכשיו כל מה שיוולד, מלא מוף, אתה יודע, יכול לעשות, עדרים, עדרים, שבני פקועה, ויוכלו בשר חופשי, משנה, ישחטו, לא ישחטו, ישחטו בשביל הרשמי, כתוב שמשרית עין, מה, תקנה? אבל כל העניינים של הבדיקות, זה אפשר להתיר. אבל זה בעיה, שלא יהיה תקלה, שמה יתערב בעדר הזה אחד, חס ושלום, שהוא לא בן פקועה, חסר להם להרבב. היום גם כל הריבוי שלהם הוא גם על ידי דברים שהם כימיים ודברים שהם יותר ידניים, ואז אפשר להכשיל את האנשים. אז זה יוסף אמר שהם אוכלים בן פקועה, ועוד דבר, אמר שיוסף גם כתוב... לשון הרע, סיפר עליהם יוסף לשון הרע, וכל הברשה שלנו, אם נשים לב, זה עובד על מידה כנגד מידה. נראה שכל הדברים שקורים בפרשה, אחד לאחד, מה שעשה אדם, שילם. מה שעשה אבא שלו, אפילו שהיו צדיקים וקדושי עליון, הם באותו מידה, היה חסר להם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מודד, וזה הפרשה שלנו, שצריכים למדוד וללמוד ממנה, שאדם ימדוד לעצמו, שכל מעשה שהוא עושה, יעשו לו את זה בחזרה. באופן כזה או אחר, ואפילו דברים שאין בהם כל כך עוון, ואין בהם שום דבר רע, נראה לנו שאין בהם רע, יהיה בו חס ושלום. נראה כמה דברים אפילו, למשל, כתוב שמה, זה נקפוץ בכל הפרשה, ש... וישמע ראובן, ויצילו מידם. מה הוא חשב?
למען השיבו אל אביו. הוא רצה להשיב את, את יוסף לאבא שלו. אתם יודעים מה הוא קיבל? אומר המדרש, הושע בן בארי, נכון, יש מצווה, יש כחסידים עושים, הושע בן בארי ביום שלישי, עושים לו סעודה. כל יום שלישי אפשר לעשות סעודה, לכבוד הנביא. מי שיש לו צרה, נודר, ועושה סעודה, והוא מקבל ישועות, במציאות. הושע בן בארי, מה הזכות של הושע בן בארי? מה הוא אמר? שובה ישראל, עד אדוני אלוהיך. אז הוא מה עשה? השיב, משיב בתשובה את עם ישראל. אז להחזיר, אדם שמחזיר אדם בתשובה, תראו, זה מחזיר בן לאביו. תראו את הצער של יעקב. אם מישהו היה מביא ליעקב את יוסף, אחרי השנה, אחרי יומיים, הוא מביא אותו, מה יעקב היה נותן לו? פשוט כל החיים, איזה מתנות מיעקב אבינו. היה מקבל את כל המתנות, כן? אז פה אתה מחזיר לקדוש ברוך הוא כל יום בן. אדם שמחזיר בתשובה מישהו, זה בלי סוף. אז זה מדקי, אז הושע בן בארי זכה להחזיר את עם ישראל בתשובה, כי הייתה כוונה לסבא שלו ראובן להחזיר את יוסף. עוד דבר, כתוב, שמכרו את יוסף, וכמה מכרו אותו? 20 כסף. כמה אומר ירושלמי ממסכת שקלים? 20 כסף זה 5 סלעים. עושה 5, אז יצא כל אחד זה 4. 4 כסף, 4 פרוטות, 4 כסף, זה שווה סלע. אומר ירושלמי, כנגד זה, עם ישראל מחפר עד היום, וכולם מחפרים. אפילו ראובן צריך לחפר, אבל בשביל לא היה אבא. ואפילו כנגד, כתוב שמה, כנגד יוסף, שהוא גם נמכר, בכל זאת צריך גם כפרה. כולנו צריכים כפרה. ולכן עוד עושים פדיון וחמישה סלעים. חוץ מהכהנים, שבט לוי, שהם לא פודים את עצמם. ובאיזה, פעם היה איזה פדיון הבן, זוכר? איזה אולם, פרדס חנה. והוא שמע, אולי 300 איש. והוא היה שיר גדול, הסב, הזמין, מי לא ומה לא, הסבא. ואיזה שולחנות, והכל. באים לפדיון, ברר, מה מברר? אבא שלה הוא לוי. אז אין פדיון, אבל בכל זאת, איפה סעודה? רוב האנשים לא אכפת להם פדיון או פדיון, אבל עשו דברי תורה ושיכול על משהו, כן? אוף, אתה אדוני, זה העולם שהכל נהיה בדרום. עוד דבר, כתוב שאמרו לו האחים לאביהם, אמרו לאבא שלהם, מכר נא, ומי הכתונת הזאת? כתונת בן חי, אם לא, והכר, מה אומר? כתונת בני, חיה רע, חלטו, טרוף, טרף יוסף. אז אומר, מי היה השם, מי נתן את העצה? שלעשות את הכתונת, לטבול את הכתונת בדם. היה לו כוונה טובה. הוא רצה למה שלא יהרגו אותו, מה בצע כי נהרוג את אחינו, מי זה יהודה? מה הוא עשה? הוא אמר, תיקחו שעיר עיזים. ושמו את הכתונת בתוך השעיר עיזים, בתוך הדם. ומה קרה? יהודה באותו דבר שילם. מה הוא אמר? מה הוא שילם? שהיא אמרה לו, גם יש עוד הקרנה בפרשה. הקרנה למי החותמת והפתילים. אז הקרנה מול הקרנה. עוד דבר, יוסף מה חשד אותם? בעבר מן החי, נכון? אמרנו, דיברנו על עבר מן החי. מה הוא מקבל? וישחטו שעיר עיזים. אתה רואה שהאחים לא אוכלים עבר מן החי, אפילו בשביל לטבול כותונת בדם, במקום שהם יכולים להרוג, יכולים לתת יריעה בראש לעז, למה צריך לשחוט אותו? בכל זאת הם היו רגילים בשחיטה, הם לא ויתרו על מצוות שחיטה. אז לכן הם לא היו אוכלים עבר מן החי. אז הם שחטו, ויוסף שילם על זה, וזה שהם, הכתונת שלו הייתה בדם עיזים. עוד דבר, וגם באותו מידה אפשר להגיד, וזה קשה להגיד, המדרש אומר את זה, יעקב אבינו במה כאילו רימה את אבי ויצחק, שהוא לבש בגדי עיזים, בגדי סכן, הוא שם על ידיו, שאבא שלו לא משה הוא, גם מן העיזים, אז הוא קיבל שעיר עיזים. נכון. עם כל זה שזה מצווה. ובלי זה אולי מקבל את הברכות. אבל גם על מצוות לפעמים. יש יותר מה, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים. כחות השערה. תראה מה זה, זה דברים. כל דבר. הנה גם כתוב גביע בנימין.
עכשיו, יקרא יעקב את סמלותיו, השבטים שילמו על זה גם, שמה? שהם קראו סמלותיו בגבי הבנימין. ומנשה שילם על זה גם. איך מנשה שילם? מנשה הוא היה איש אשר לבית יוסף, והוא רדף אחרי האחים. משנה הפרשות הבאות, נכון מה כתוב שמה? שהוא החזיר אותם חזרה. עכשיו הוא ראה שהם קראו את הבגדים. הוא היה צריך להגיד להם, סליחה, excuse me, sorry, אל תקראו, חכו, יש פה בית משפט, אנחנו נבדוק. מה אתם מתאבלים ישר? הוא לא אמר ככה, הוא נתן להם לקרוע ולהתאבל. מה קרה? נקרא שבטו לשניים. כתוב, וחצי שבט המנשה. חלק משבט המנשה היו בעבר הירדן המזרחי, וחלק במערבי. ומה זה? זה לעבור נהר זה לא פשוט. יש חתונה בתוך המשפחה, אז יש הסעות. הסעות מגיעות שם בירדן, לפעמים יש הצפות, יש... זה לא הירדן של היום, שעשו לו עמק החולה, גנבו ממנו, אני יודע. אז היה שם, זה, צריך לעבור אותו, זה סיפור לעבור את הירדן. זה קשה גם, שהמשפחה חצויה, חצי בארץ ישראל, חצי בחול, זה קשה. הזמנות לא מגיעות בזמן, שום דבר, זה לא... עושים מסיבת סופגניות, לא כולם נמצאים. אז זה בעיה. אז למה? כי הוא ראה שקראו את הסמלות שלהם ולא מיכה בהם, והם גם, בגלל שיעקב קרא את הסמלה שלו. תראו מה זה. תראו מה משלמים רק על קריאה של סמלה של יעקב אבינו. זה מידה כנגד מידה. גם יעקב אבינו, 22 שנה לא ראה את יוסף. גם, כתוב כנגד זה, שאבא שלו לא ראה אותו, אפילו שהוא הלך להתחתן. עושה מצווה, הלך להעמיד את עם ישראל. וסבל, קור והכל. מה נעשה? בזמנם לא היה מייל, לא היה טלפון, לא היה זה. אבל אדם צריך לדעת שהוא צריך לעמוד בקשר, לא להזניח, לא להשאיר אנשים שלא יודעים איפה הוא. שאם הוא עושה את זה, עושים גם את זה לו. השם ירחם. צריך להיזהר. מה? לא ישמע בכל הימן. אבל שילם על זה. מצווה, שילם. אין מה לעשות. אותו דבר גם, השם ירחם. כתוב, יותר מזה, שיוסף יהודה מתו אשתו ושני בניו. אומר המדרש, למה מתו אשתו ושני בניו? כי יוסף, איזה אבון היה לו? טוב, הם היה להם אבון. אבון של הראיות, כן? אבון ש... שפיזרו לבטלה. ו... אבל למה מתה אשתו? וכתוב בגמרא שאין לך מכה יותר גדולה מאדם שאשתו מתה. אין אדם, אין אישה מתה אלא לבעלה. אישה, אדם שאשתו נפטרה, השם מרחם, זה הכי קשה שיכול להיות. ולמה? כי כתוב באיוב, אפילו איוב קיבל את כל האיסורים, אבל אשתו נשארה. זה האיסורים של אדם שאשתו נפטרה יותר גרועים מאיסורי איוב. אז מה קרה פה? למה אשתו נפטרה? הוא אומר, כי יוסף הצדיק היה צריך להתחתן במידת היסוד. באיזה גיל היה צריך ליוסף להינשא? בגיל 18. 18 לחופה. 17 שנה היה רואה את אחיו הצאן, ואבא שלו כבר בנה עליו, שנה הבאה, חתונה. שנה הבאה אין יוסף, טורף טורף יוסף. אז כמה שנים מתעכב יוסף מנישואים? 12 שנה, י"ב שנה. נכון, כי הוא עמד לפני פרעו בן 30 שנה, בגיל 30. אז עד 30 הוא לא נשא אישה. בת פוטיפרה, כהנון, אז 12 שנה היה בלי אישה. ואותו דבר עשה הקדוש ברוך הוא עם יהודה. נכון, שביאה לו ילדים, 12 שנה, אבל נפטרה אשתו. ונפטרו הילדים, ונשאר לו רק שלה. אז לכן, תראו מה זה מידה כנגד מידה. אותו דבר גם, כתוב עם רעב סולן אחרי אכילו לחם. הם אכלו לחם, על מה? מה בצע כנהוג יותר חינו? למה? אומר רבינו ארי, שאדם שאוכל לחם זה בעשר אצבעות. נכון, גם מברכים על הלחם, והבן ישחי אומר להגיד עשרה, יש תמיד עשר על הלחם. ויתן לך אלוקים, תר השמיים וכו', גם עשר מילים, עשר אותיות. מה אומר? עשר פעולות, נכון? עשר אצבעות, הרבה עשר על הלחם. אז הם ישבו לאכול לחם, אמר יוסף, להבדיל, אפילו שהוא לא שונא את אחים שלו, כלומר איפה שונא אחי לא לחם. אנחנו רוצים עכשיו לעשות בחזרה אהבה ואחווה, מה נעשה? תן לאחים לחם. הם אכלו עליי לחם. ולמה הם אכלו עליו לחם? כי הם אמרו סעודת ערבה, שם אותו בבור, מלא נחשים ועקרבים. אמר יוסף הצדיק, אני אחזיר להם עכשיו בלחם. הוא עושה להם תיקון. נתן להם לאכול לחם, והלחם הזה, שישבו לאכול איתו לחם,
זה היה סעודת מרעים כבר. וישתו וישקרו עמו, ואז הוא החזיר את אותם, עשה אחדות בעם ישראל. לכן אם אתה רואה שיש פירוד בעם ישראל, מה תעשה? לך תיתן צדקה. תן צדקה ללא נודע. קופות צדקה נותנים לכולם. כן? איך תן למישהו שנותן לכולם? תעשה, איך אומרים, כמו חיירוטל כזה? שיהיה אמיתי. תן לכולם. ברגע שאתה נותן לכולם, אתה מאחד את עם ישראל. אפילו אתה עושה, נקרא, עושה שלום בין העני לקדוש ברוך הוא. זה כי אתה מסיר את התלונות של העני מעל הקדוש ברוך הוא, ועושים חיבור. ועוד דבר, תיקון למכירת יוסף, אתם שומעים? אומר הזוהר הקדוש, זה באמת צריך להיזהר השבת הזאת. השבת הזאת אנחנו בשבת של מכירת יוסף. תמיד כתוב, גם המהר"ל מפראג אומר, בכל מקום שאנחנו קוראים בפרשה, יש איזה רשימו, יש איזה התעוררות של אותו דבר, באותו זמן, באותו דור, באותו מקום. תמיד. אז אכלנו כאן, אנחנו ודאי, כל הרבנים מדברים על זה, מדליקים, מגרשים את החושך, מגרשים את כל היצר הרע, ואת כל המחלוקות שיש. זה הרבה, צריך על זה הרבה עבודה. זאת אומרת, שעדיין אנחנו סובלים מן המחלוקות. עדיין עם ישראל עדיין לא נרפא מהעניין הזה של המחלוקת. המחלוקת היא הכי קשה. המחלוקת גם בונה מצד אחד. כמה שנחלקים יותר, הנה, יצאו שמה, כנגד, כולם הרי חטאו. אז כנגד, מי היה כנגד רבי עקיבא, מעשרה הרוגי מלכות? היה הקדוש ברוך הוא. אבל מה כנגד יוסף הצדיק? אין לו מישהו בעשרה הרוגי מלכות. אתם יודעים מי התנדב להיות במקום? וזה רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס, שהיה בור סוד, שאינו מאבד טיפה. לכן הוא הושלך יוסף הצדיק לבור. והוא לא איבד טיפה. אפילו טיפה, כי הוא שמר על הברית שלו, והוא, ברוך השם, זכה להעמיד את מידת היסוד. אז כנגדו, רבי אליעזר בן הורקנוס. מה עשו לרבי אליעזר בן הורקנוס? אתם יודעים מה עשו לו? נידו אותו חכמים. והיה מנודה חשוב, כמת. רבי אליעזר בן הורקנוס היה מנודה מכל החכמים, אפילו שהגיע אליו רבי עקיבא, לפני שנפטר רבי אליעזר בן הורקנוס, ובחרו אותו יום שישי, אמר לו רבי עקיבא, שאל את רבי עקיבא, למה לא באת ללמוד אצלי תורה? אמר לו, לא היה לנו זמן. אמר, תמה אני על עצמכם, אם תמותו מתת עצמכם. הוא כנגד יוסף הצדיק, הוא אומר להם, אתם, ושאל אותו רבי עקיבא, ושלא יהיה, שלא מה יהיה, אמר שלך קשה משל כולם. ודיברנו על זה השבוע, שסרקו בשרו מסרקות של ברזל, והיה הכי קשה לרבי עקיבא, המיטה שלו, כן? אבל לעומת זה, מי כנגד יוסף הצדיק? רבי אליעזר בן הורקנוס. אז נחזור לעניין שלנו. אז אמרנו, התיקון הכי גדול, אז מתעורר השבת הזאת, חטא מכירת יוסף. מה מתקנים? תדעו לכם יסוד. אומר הזוהר הקדוש, שהשבת מתקנת את מכירת יוסף. ויותר מזה, הזוהר הקדוש אומר, מה מתקן? תפילת מוסף. אתם שומעים? השבת תעמדו בתפילת מוסף, תפללו תפילת מוסף בכוונה, מתקן לנו את מכירת יוסף. איך אומר הזוהר? אז יש לה כל שבת, לאו דווקא השבת הזאת, אבל השבת הזאת עוד יותר. בואו נחשוב על תפילת מוסף השבת הזאת, שהיא מתקנת מכירת יוסף. צריך לזהר. יש כאלה מעריכים בתפילה. גם באים, הייתי פעם בטבריה, 4.5 שעות כל התפילה עם קריאת התורה. והגיע המוסף, עשו אותה בלי חזרה, ועוד הכניסו ערק באמצע. אז מה עשינו? בתפילה הכי גבוהה, כמה מי צועק על זה? תפילת מוסף. היש של מוסף, החזן של מוסף. מוסף זה דבר גבוה. זה אנחנו זוכרים בשבת. אומר הזוהר הקדוש, שדווקא תפילת מוסף של שבת, מי תיקן אותה? יוסף הצדיק. וזה כנגד, זה לא תפילת מוסף של ראש חודש, ולא של יום טוב, או של פסח, ולא של סוכות. כי של סוכות תיקן אהרון הכהן, פסח נראה לי אברהם אבינו, יש כל אחד ראש חודש. אבל יוסף הצדיק מוסף של שבת. לכן, מוסף של שבת, אנחנו נכוון טוב, נתפלל אותו בכוונה, ותיקון על מכירת יוסף. ויותר מזה, גם זה אמרנו, יוסף הצדיק הוא הראשון שתיקן שבת. איך אנחנו יודעים? כי כתוב בפרשה הבאה, נראה, שבאו האחים, מה אמר יוסף לאשר אל ביתו, למנשה, תבוח טבח ואחים. מה קרה? הם באו עליו, מתי נפלו עליו? ביום שישי. אמר, מהר מהר אנחנו רוצים לעשות מחר, נעשה סעודה, איך נעשה? כי איתי יוכלו אנשים בצהריים, סעודת שבת בבוקר, חמין אנחנו עושים. אנחנו לא עושים את זה על האש במקום,
אנחנו צריכים להכין את זה קודם, יום קודם. לכן מהר, תשחט, תמוח טבח. אמר לו הקדוש ברוך הוא ליוסף, הצדיק, אתה ציווית על שבת שאני עדיין לא ציוויתי, כי מתי הצטבו על שבת במראה. אז לפני כן כבר עשית הכנה, תזכה שהבן שלך, נשיא לבני אפרים, ביום השביעי. אז הוא קיבל את היום השביעי. ועוד אמרנו, שבת היא מחוץ לחשבון. תמיד אנחנו הולכים לשוק, קונים על הבעלה. צריכים לזהר כלו לקנות בצ'קים. כתוב, הוצאות שבת חוזרות, אבל אם ניתן צ'קים בלי כיסוי, יחזרו גם. אז ישלם מזומן, וזה יחזור לו. צ'קים אני לא יודע אם יחזור. אבל תמיד מקבלים את הברכה על הוצאות שבת. מי שמכבד את השבת, יוסף מוכיר שבת, קיבל את השבת, החזירו לו בדגים של שבת, כן? בדגים, כיבד בדג, קיבל בדג. הדג עם הטריה גם, שבע, נכון? אז עכשיו, מידה כנגד מידה. אז הקדוש ברוך הוא החזיר לו, יוסף כמה שבטים יש לו בתוך עם ישראל? שתיים, נכון? יש לו את מנשה ואפרים. אז כולם, נשיא אחד, יוסף, שני נשיאים. אז הוא זכה. אז הוא שבת, שבת חוץ לחשבון. תמיד שיש שבת, יש כפול. הגמרא אומרת, מי שהתענה בשבת, תענית חלום, נכון? מסכן, חלום לא טוב. היום לא צריך להתייחס. חלומות לא מעלים ולא מורידים. היום אנשים מסכנים, הראש שלהם, הם כל הזמן בחלומות. הוא חלם ביום, הוא חלם בלילה. אז כל הזמן, כמו שאומרים, קוראים לזה בלשון הרחוב, הוא בסרט. הזמן הוא חולם, הוא מפחד, הוא חושב, הוא רואה, הוא קורא, הוא שומע. וכמה חומרים וטקסטים שאנשים היום רואים, אז זה משפיע. אז כל הזמן הוא חולם, אז ודאי הוא חשב ביום, כן? אז אבל יש שלושה חלומות שכתוב שמתנים עליהם. בכל זאת, אם יעמוד בברכת כהנים, אני מבטל מעליו כל החלומות. לא צריך לפחד. אבל בכל זאת, אדם שהתענה בשבת, כתוב, היטיב תענית ותעניתה. נעשה עוד פעם תענית. כי שבת היא מחוץ לחשבון. לכן יוסף זכה להיות חוץ לחשבון, הוא קיבל את שבת. עוד דבר, תפילת מוסף, מה יש לנו שמה בתפילת מוסף? מוסף, מה אנחנו אומרים? מוסי, ריזים? אחד. איך נכנס שעיר ריזים למוסף של שבת? אלא זה השעיר ריזים ששחטו ושמו את הכותונת של יוסף בתוך השעיר ריזים. אז בא פה עכשיו, שבת באה, לחפר על שעיר ריזים. אז רואים ששבת מחפרת על מכירת יוסף. עוד דבר, כתוב, חכם לב ייקח מצוות. מי זה חכם לב ייקח מצוות? משה רבנו. שמה הוא לקח ויקח משה? את עצמות יוסף. כי השביע, השביע וכו'. אז הוא נטפל לארונו של יוסף. כולם הלכו ביזת מצרים, לקחו, מה לא, כספים, זהב, הכל, מרגליות. משה רבנו מחפש, הוא עובד באתרא קדישא. פתאום הוא רוצה, איפה? כולם עכשיו ממהרים לצאת, יוצאים עם דברים ורצים, ויודע מה זה להעמיס. ומשה רבנו רץ לחפש את ארונו של יוסף. ארונו של יוסף, אז הוא לוקח אותו, את יוסף. עכשיו, משה רבנו מה קיבל? שמח משה במתנת חלקו. הוא קיבל את השבת. שבת היא מתנה של משה רבנו. כנגד מה? כנגד יוסף הצדיק. אז רואים שמשה רבנו הלך לחפר על מכירת יוסף. אז איך נחפר אנחנו על מכירת יוסף? ברוך השם בשבת, אני אומר, בדור שלנו אין טלפונים. ואי אפשר לקרוא, אי אפשר להיכנס לאינטרנט. ואי אפשר לקרוא שמה על זה, וזה משמיץ את זה, וזה קורא לזה את קריאות גנאי. אז ברוך השם. אבל מה כן נשאר לנו? עיתונים. ואתה לא רוצה לקנות עיתון, אתה מקבל אותו בחינם, עד הבית. אבל היום קילו, פעם האדם היה קילו גרעינים, קילו עיתונים. היום הפך להיות קילו גרעינים, 5 קילו עיתונים. ככה, הכל התהפך. אז מה, העיתונים מלאים גם? לשון הרע והקיצות. ועושה את הבן אדם, מה זה לשון הרע? כל הבן אדם הופך להיות רע. כתוב, רע בעיני השם. אתה אדם שמתחבר יותר מדי לרוע, וקורא וזה, הוא עצמו עכשיו, הוא ישים לב שהוא עוקץ אנשים אחרים, מדבר אליהם לא יפה, מנסה להתחכם, מנסה, כל זה, כי הוא שומע לשון הרע. אז אנחנו צריכים להיזהר מאוד בשבתות, זה לתקן את מכירת יוסף, לא לדבר לשון הרע. כי שבת, מה היא באה השבת? מנוחה. אדם אוכל בשבת, ברגע שהוא אוכל עם עוד אנשים, כל המשפחה יושבת על השולחן. אז זה לא זמן לריב, זה זמן הפוך של אחדות.
זה זמן לשבת וליהנות אחד מהשני ולפרגן אחד לשני. אז זהו, זוכרים לאור של השבת, והישיבה בצוותא, והקדושה שנמצאים ביחד. לכן כמה שפחות דברי חול, רבי שמעון בר חי אמר לאמא שלו, מילה, שתקי, שתוקי, שבת היום. לא לדבר בשבת דברי חול הרבה. הסדר, אז היום, לא מדברים דברי, לא יודעים דברי תורה, לפחות נדבר, אבל נדבר דברים חיוביים, נאחד את המשפחה. אז זה שבת. ועוד דבר כתוב בשולחן ערוך בסימן ש"ו באור החיים, שאסור לקרוא בשבת בדברי חשק. זה מה זה דברי חשק? הוא אומר סיפורים ומשלים. בסיפורי מלחמות. זה מה זה סיפורי מלחמות? יכול להיות המלחמה בחלב. זה נקרא סיפורי מלחמות, נכון? אומר מרן השולחן ערוך, אסור לקרוא בהם בשבת. זה נקרא שטרי ידיעותו. זה מוקצה. אסור לקרוא בעיתונים בשבת. זה מוקצה. אנשים חושבים שרק לקרוא ביזנס או כלכלה, איך קוראים לעיתון של הכלכלה? שכחתי את שמו. גלופס. אז רק זה אסור לקרוא. לא נכון. אסור לקרוא אפילו בסיפורים, שולחן ערוך מפורש. סיפורים, משלים. כגון ספר עמנואל. ספרים. אומר השולחן ערוך גם דברי חשק. כל מיני סיפורים, גם אולי כיפה אדומה, אולי זה גם, אל תקרא. הוא אומר, ואומר, אחרי זה השולחן ערוך מוסיף. אף פעם הוא לא מדבר על זה. השולחן ערוך אומר, מדברי מוסר? לא אומר מוסר, הוא אומר, פתאום השולחן ערוך ואף בחול אסור לקרוא בהם. ומשום מושב לצים. ואחרי זה אומר יותר מזה. ואין צריך לומר דברי חשק שמגרה יצר רע בעצמו. כל מיני סיפורים, השם לרחם. הוא אומר יותר מזה השולחן ערוך. ואין צריך לומר המדפיסם. מחטיאים את הרבים. השולחן ערוך אומר, השולחן ערוך בלכות שבת. מכניס פתאום שגם בחול, מי שמדפיס עיתונים, מחטיא את הרבים. אז בואו לפחות נשמור על השבת שלנו. השבתות האלה גם הן קצרות. שמעתי דבר שימו. אתה יש לך עיתונים בבית, שומעי? מה? אתה מנוי על עיתון? לא. לא? עכשיו, שמעתי דבר כזה, שבן אדם קורא מזמור אחד בשפה, כמו אלף מזמורים. אלף. זה נכון? אז אדם, ודאי. כדי הבן ישחי כותב, אדם למד שעה אחת בשבת, כמו אלף שעות ביום חול. מילה אחת, אלף מילים. עיתון אחד, אלף עיתונים. שמר רחם, אתה יודע מה נכנס לו למוח? אלף פיגועים. אלף, אני יודע מה, חלב. אלף, אני יודע. אלף סופגניות. איזה. לא כדאי. עיתונים, אנחנו לא מתעסקים בשבת. תמיד אמרתי להם, זה יצר רע הכי גדול. כי העיתונים החרדים, התפיסים, מוסף לשבת. אז המוסף נמצא באמצע. ואז צריך להפוך כל מיני דפים יפים, תמונות של אובמה. יש להם נס לחרדים שטראמפ נהיה ראש ממשלה. כי מהקלינטון, עלה את מי לצלם. אז הם היו בבעיה. אז עכשיו הופכים דפים והופכים, והשמר, והאדם מאבד זמן. איפה כן אפשר לקרוא אותו? אולי בשירותים. זה יכול להיות תרופה. מי שלא יכול, אז שיעשה לו ספרייה בשירותים. שמה, אתה היית פעם אינסטלטור, נכון? ראית הרבה סתימות, נכון? זה היה מעיתונים בטח. אז אפשר לשים שמה, זה לא קשור אלינו. עיתונים שייך לשירותים. מה? נכון, ויש כאלה שהחמירו. הסבא שלי, עליו השלום, היה חמיר. לא להכניס, הוא היה קורא אנגלית. אז אנגלית היה יכול לקרוא בית הכיסא, אבל היו מחמירים לא להכניס אותיות של דפוס, כי יש בזה כמו קדושה של כתב אשורי. אני מכניס את זה גם לנוחיות, בכלל. אז עכשיו, לכן אנחנו צריכים להיזהר בשבת מלשון הרע, מפוליטיקה, כל הדברים האלה. כי זה השם ישמור. טוב, בואו נראה הלאה עוד כמה דברים. אז אמרו אותו, ויש חטו שעיר עזים. למה דווקא ששעיר עזים? כי העז, אדם שלו דומה לאדם אדם. והעז, תראו לכם, כתוב שמה, שמתי לב הקורבנות, ב-70 פרים אנחנו מקריבים. אז כתוב שהעיזים זה כנגד ישמעאל. למה הם דומים לבן אדם, הם עושים חסד, הם מדברים איתך יפה וזה, אבל פתאום העז הוא משוגע. ראית העז פעם? אולי פעם איזה, היינו איזה עז, היה לו לאכול, אכל את הגדר. אכל כובע של בן אדם, אכל הכל, הכל הוא לא עס. אם זה, אוי ואבוי. זה מחלה הכל. אז זה... לכן, אז...
טוב, אחר כך יש לנו את הסיפור של תמר. כתוב, הקדוש ברוך הוא לא מביא גאולה ולא מביא דברים טובים לעולם. יש הרבה קטרוגים שיברך יבוא משיח. הקדוש ברוך הוא יחביא את הנשמות הגדולות בתוך מעשים שנראה לנו מעשים שלא לא נשמעים טוב. אז כן יהודה, נפטרה אשתו, וקרה לו גם עם הילדים שלו מה שקרה. הלך יהודה, והיה עם תמר. וזה נראה משהו שהוא לא בהחשב הכתוב. ויית אליה הדרך. אז אנחנו אומרים, ויית, כתוב שמה, מה זה ויית? כמה גימטריה של ויית? 25. כתוב בגמרא שנותנים 25 לכתובה. זה יוצא בשקלים, זה יוצא 25. טוב, אז טוב. פתח עיניים ישבה, הכירה אתה כי גדל שלה, וזהו. אז כתוב שמה, יש הרבה שעשו מעשים לא טובים. דמר זינתה, זמרי זינה. זה כתוב שתיים כתובים בתורה. אלא שדמר זינתה, בשם שמיים. מה זכתה? שיצאו ממנה גדולים בישראל, מלכים ונביאים. זמרי מה עשה? הפיל אלפים מישראל. כמה רבבות נפלו? וחד של זמר. אז זה משהו אחר לגמרי. טוב. שמה היא שואלת שאלה יפה. אם אלף שעה אחת זה אלף שעות בשבת, אז למה שנה בשבת טענו? הדבר פשוט, הפשט הפשוט, כי שעה אחת בשבת שינה זה כמו אלף שעות. אז זה טענו גדול, איך אדם ישן אלף שעות. זה ברור, כל אדם... אבל מה, כתוב שבאמת בשבת לא יגזים בשינה. אנשים עייפים עבדו קשה כל השבוע, הם בשבת ישנים. לפעמים זה טוב. אם האדם לא צדיק, עדיף שישן, טוב להם וטוב לעולם. הוא פחות מחלל שבת, יותר ישן, זה טוב. אבל אנחנו, שאנחנו יושבים, צריכים ללמוד תורה בשבת. אז אדם ישן בשבת, כי הוא צריך להעניק את הגוף שלו. ומצוות עונג שבת, אתה שומע השמיים? זה מצווה, עונג שבת זה מהתורה. אדם אוכל בשבת. אם ככה, בוא כל שבת נעשה 24 שעות לימוד תורה. כל הלילה נהיה בבית הכנסת. לא. דווקא הרבה פוסקים כותבים שלא להיות נאור כל הלילה בליל שבת. למה? כי הוא מבטל מעצמו שינה והוא גורם לגוף שלו צער. דבר ראשון, הגוף. בשבת הגוף צריך להיות, כל הצרכים של הגוף, שבת הוא צריך להיות הכי במנוחה שיש. כי אנחנו מסמלים, הגוף שלנו זה חלק אלוהה ממעל. יש לנו נשמה בגוף הזה. והקדוש ברוך הוא שבת בשבת, אנחנו גם שופטים בשבת ואנחנו נהנים בשבת. וחייבים לאכול בשבת, ומצווה ליהנות בשבת. וכל האוכל הכי טעים שיש, שבת. אדם לא יקמץ ולא יגיד אסור, אחד מתייסר, לא רוצה לאכול בשר ולא רוצה לאכול זה, לא, שבת, עונג שבת. ויותר מזה, כתוב בירושלמי, שאם אדם הגיע ויש לו דמי בשבת, הוא מתארח אצל מישהו, הוא לא יודע, אז שבת, יותר לו. שבת יתירו דברים יותר. ‫בירושלים מכמה נקודות, ‫שמותרים יותר מאשר יום חול. ‫ויגידו, הזמינו כמה חברים, ‫השבת הראשונה הוא סומך עליהם. ‫כתוב שם, יש כמה נקודות ‫שעונג שבת הוא מעל הכול. ‫ויותר מזה, אדם שנזכר, ‫שהוא אסור לעשר שלו מן המוקף. ‫אבל לעונג שבת, התירו, לפני שבת. ‫הוא קנה כבר מזה, ‫ומישהו אחר לקח, ‫יעשר שלו מן המוקף כדי... ששבת יהיה עונג שבת. דבר ראשון, שינה זה עונג שבת. דבר שני, גם לא יגזים. לא ישן יותר על המידה. ישן אדם שעה, שעתיים ביום, אפשר לישון, כן? אבל מעבר לזה, זה כבר... גם תלוי איך הוא ממלא את הזמן. סבא שלי עליו השלום, היה הולך בשבת, מתפללים בנץ. עכשיו אפשר להתפלל בנץ, לא יודע. גם לא להאריך בתפילה. באים הביתה, עושים סעודה שבת. מוקדם. אפשר לעשות על הבוקר כבר סעודה. ואחר כך יושבים לקרוא, קוראים תנ"ך, כל הספרדים קוראים תנ"ך בשבת.
המרוקאים היו קוראים משלי, קהלת, תהילים, כל העדות, כל העדה, היה לה את הספרים שהיו קוראים קבוע בשבת. כן, הספרדים ידעו, אני פחות יודע, כן, אבל צריכים לדעת ללמוד, לדעת לקרוא, הבנת הנקרא, נקרא, איך לדבר, וזה היה המעלה של הספרדים, היו קוראים, קוראים בתנך, כל השבת. ואחר כך, היו יושנים, היה להם זמן לישון, קמים מתפללים, מנחה גדולה. בשעה כבר 12:30 אפשר להתפלל, אחרי שהוא אכל, הוא קרא בתנך, הוא ישן גם איזה שעה, שעתיים אפילו לא יכול לישון, ואז הוא מתפלל מנחה, היו חוזרים הביתה, אוכלים סעודה שלישית ישר, ואז יש להם את כל השבת ללמוד. אז בקיץ, היה עליו השלום הרחם בן ציון ברכה, שמעת עליו? בן ציון ברכה, היה גר בנחלאות, היה מגיע לבית של הסבא, בקיץ, בשעה 1:30, אחרי הסעודה שלישית, היו שם עומדים רצוף, לא היו קמים מהמקום, עד שעה 7:30, הולכים כבר לערבית. אז תאר לך מה זה? בשבת של קיץ. אנחנו מספיק 6-7 שעות ללומדים ש"ס. ומפרשים את זה גם על דרך הסוד. איזה... פעם אחת למדו סוגיה בפסחים, סוגיית שיעור הקוף. כמה הקוף מכיל. גמרו את הסוגיה הזאת, הסבירו את זה על פי הקבלה. סבא היה מקובל גדול, והוא היה מלמד חכם בן ציון ברכה. שבו וזה, נגמר השיעור, אז אבא שמע אותם אומרים, הסבא אומר לו, אם עכשיו יגידו לנו, הם סמכו אחרי ה-6-7 שעות האלה של הלימוד, אז הסבא אומר לו, אם עכשיו יגידו לנו, קחו עולם הבא, או קחו את הסוגיה הזאת, מה אתה מעדיף, חכם בן ציון? אמר לו, עדיף את הסוגיה, כמו שלמדנו עכשיו, מכל העולם הבא. זה 6 שעות, זה כמו 6,000 שעות, נכון? שכאלה לצדיקים בכלל, זה עוד יותר. אז רבנו אריה היה יושן בשבת, עם כל זה שהיה, זה כתוב שהמערכו שמע אותו ממלמל, היה משיג, אומר, השינה שלו היה כמו הלימוד שלה, יותר מהלימוד שלנו, היה משיג בשינה יותר מה שאנחנו משיגים בלימוד. אז בכל זאת, הצדיקים הגדולים ישנו בשבת, אז גם אנחנו נשען, אבל צריך לדעת לא לאבד את השבתות. לכן לא שיחה בטלה, וכל שכן לא עיתונים, זה מה שאמרנו. וזה מכפר לנו, מה אמרנו? את חטא מכירת יוסף. מכירת יוסף. מה סבא שלי? הסבא שלי היה מוכר, נכון. הוא הגיע ל... מה היה אומר? תסביר. שלישי. מי רוצה שלישי? מי שיוסיף. נו, ואתה קנית עלייה אצלו פעם? אני זוכר. קנית אבל עלייה? לא. לא יפה. סבא שלי מחר ולא קנית? כסף. לא. לא טוב. מהר תחזור תקנה שם. כל פנים, הסבא באמת היה גבאי שבית הכנסת תואל רחל. ולמה היה גבאי? בחוב דוד ילין. הוא בא לשם. ומציעים לך משרה, כמו אתה, זה לא משרה. או רב היה משרה בעיר, או גבאי. בא תורי זהב, אמר, אני רוצה להיות גבאי של בית הכנסת. והיה גבאי של בית הכנסת. ולא לקח אתרה, ולא לקח כתר הרבנות. סבא הגיע גם, היה צריך להתפרנס. והוא, שהוא היה בחוץ לארץ, היה לו עבודה, גם פה, עכשיו יש לפרנס את המשפחה. אז היה יכול לתת שיעורים, יתנו לו כסף, נתן שיעורים, הרבה שיעורים. אבל לא רצה לקחת אפילו שקל, איך אמר לי אבא שיהיה בריא, בחתונה שלחו לו מעטפות. לקח את כל המעטפות אחרי החתונה וכתב, קנה בונים, והחזיר וכתב להם. כתב להם שפעם הבאה לא יטריחו אותו, לא יתנו לו מתנות, כל המתנות, כל הצ'קים, כל הכסף, החזיר בחזרה לנותנים. ולמה? אמר לה, אם אתם תיתנו להיות בחתונה הבאה גם, זה עולה לי כסף. אני צריך להחזיר לכם, ואני אחפש אתכם ואני אמצא אתכם, וזה סתם תרחה בשבילי וגם עולה לי כסף. לשלוח גולים וזה. לכן באים לחתונות אצלי, בלי לשלם. שומע? לא לקח כלום מאף אחד. לא לקבל, לא ליהנות מעולם הזה, משום בן אדם. גם אני. חכם. עכשיו, יותר מזה, פעם אחת, אספר לכם סיפור. היו מברכים, העיראקים היו אוכלים על הספונים בליל שבת, מברכים עליהם בורא פרי האדמה. אז
זה כמו פרי, זה גם היה גדל בעונה, לא כל, כמו שהיום נמצא כל הזמן בירקן, כמו פלסטיק עומד. אז היה עם קפים מלפפון, הגבאי היה חותך מלפפון באזכרות, היה ריח בכל הבית הכנסת, כן? ומוסה יופיע בג' ובד' וכולם היו מריחים את המלפפון. היום מה נעשה? ניטל טעם הפירות, משחרר בית המקדש. אז הסבא קנה חצי קילו מלפפונים, שומע? במחנה יהודה, בשבת. והוא לא בירך עליהם בליל שבת, אז אף אחד לא נגע. אם אבא לא נוגע, לא נוגעים. ביום ראשון, אבא שיהיה בריא, עקב אחריו, ראה שהוא לוקח את המלפפונים בסקית, אחרי בית הכנסת תלמוד תורה, כל השבוע הוא לא בא הביתה. יושב כל הזמן בלילה ולומד. הלך אחריו וראה שהוא הולך לירקן, אמר לו, בואי נע, שים על המשקל, קח את הברזלים, נכון? קח את הברזל. משקולות. משקולות, שם חצי קילו בו, נופל, המלפפונים קשים. מוריד, שם קילו. אומר, יש פה קילו. כמה שילמתי? אומר, למה עבדת עליי? הירקן קוראים לבן, למה עבדתי עליו? אומר, כמה שילמתי לך? חצי קילו. מה שמת לי פה? קילו. אתה רוצה לעבוד עליי? היום זה הפוך, נכון? חצי גרם. אתה רוצה לעבוד עליי? נתת לי בחינם מלפפונים, בגלל שאני נקרא רב, לא מסכים, לא לקח. אתה יודע מה זה? הנקיות שהייתה באנשים האלה, שלא לגוע בשום דבר. אז לכן, זה כל פלא פלאות. אז לכן שם מאי לא קנה אפילו עלייה, פחד לקנות עלייה מהסף. כן. טוב, עוד דבר. היורטייט של מי? חם שמואל דרזי, נכון. הוא היה יושב לידו, הוא היה לומד איתו בלילות, ושמואל דרזי היה לומד איתו, וזכר את כל הבנים שלו, תלמידי חכמים גדולים, והחתן שלו גם. והוא היה לומד איתו תורה, והיו לומדים את הזוהר על הסדר, וגם דברי הרב, רבנו הארי. ורבי שמואל היה קורא, והסבא היה מסביר. הוא היה קורא שלו במשך שנים, שנים ארוכות. כי הוא ידע לקרוא, הסבא היה מאוד מדקדק. זה היה מסוגל שמישהו יקרא משהו לא נכון. אז מי שהיה קורא היה חם שמואל דרזי. והוא אחרי זה, אחר כך שהסבא נפטר, הוא היה יושב וקורא לחכם יצחק כדורי. הוא קרא לו הרבה. וזה טוב. כל פנים, אמרנו יוסף הצדיק, מה יוסף הצדיק? הוא היסוד. ציון, גימטריה גם, 156, יוסף. גם יחזקאל, גם 156. אז כתוב, בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. החלומות של יוסף הצדיק, הם לא סתם חלומות. חלומות, היה להם כוונות, בסוף זה קרה, אנחנו יודעים מה שהתגשם, שבאמת השתחוו לו, אבל זה חלומות עליונים, חלומות גבוהים. ולכן הם חשבו למכור אותו על ידי חלום. הוא עוד מידה כנגד מידה. מה קרה לו? הוא נבדה על ידי חלום. ואם מקץ שנתיים ימים, הוא פרעה חולם. החלום של פרעה, יוסף הצדיק יצא. זאת אומרת, מה שניסו לעשות, אל תריב עם בן אדם. אל תלחם בו, כי בסוף יוצא הפוך על הפוך. תמיד, אל תקנה בבן אדם. מה שיש לו, תוותר, תיתן, תעלים, עין טובה, וזה מתלמידיו של אברהם אבינו. העין רעה, בלעם הרשע. בלעם הרשע, מה שרצה לעשות עם ישראל, הרגו אותו לפי חרב בסוף. מה שהוא רצה, קיבל בחזרה. לכן כל הספר הזה, כל הפרשה שלנו, היא פרשה של לעמוד על המידות. כי אדם שכל מה שהוא עושה, אפילו דבר קטן, אפילו דבר טוב אמרנו, מצווה אפילו, שהוא רצה לעשות מעשה טוב, אבל היה בו איזה משהו גם קטן שיפריע למישהו, זה השם מרחם חוזר וחזרה. לכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אז שוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. אנחנו נקבל את הגאולה בעזרת השם בזכות מה? בזכות, ושוב השם שיבת ציון. שציון, שזה המלכות ישראל, זה נקרא האתרה, זה היסוד, הקדוש ברוך הוא יחזיר שכינתו לציון, אנחנו מפעלים לזה כל הזמן, אבל יחזיר שכינתו לציון. אבל דרך מי? היינו כחולמים, דרך מי? דרך יוסף הצדיק. ומי יבוא באמת ויחזיר את עם ישראל בתשובה? זה משיח בן יוסף. כל דור יש לו משיח בן יוסף שלו. אין לנו הדור הזה, משיר בצטורה ברבים, מרן רבנו עובדיה יוסף, גם הוא היה ביסוד יוסף. ומחזיר את עם ישראל בתשובה, כמה שיותר תלמודי תורה, כמה שיותר מקוואות טהרה, ולא עניין אותו כלום. רק תלמודי תורה ותלמודי תורה ומקוואות. סיפר לי ראש המועצה דתית בירושלים דאז. אמר לי שהם בנו את המקווה בשכונת נווה יעקב הראשון.
ולא היה שם מקווה טהרה, באנו, והם באו אליו, הוא היה הרב עובדיה, היה ראשון לציון, ובאו, אמרו לו אחרי שבועיים, הוא לחץ שיבנו את המקווה. הוא באו אליו אחרי שבועיים עם הבלנית, אמרו לו, אין פה, לא באים לטבול פה. אמר, וואי, ככה, בשכונה יש בה הרבה מסורתיים. הלך, ישב עם הרב משש, וביקשו מהבלנית שתביא להם משפחות, שמות של משפחות שנמצאים בעניין. עשו רשימה של כמה עשרות, הרבדיה אמר ליום אחד לנהג שלו שלא יבוא איתו, ראש המועצה דתית הזה סיפר לי שהוא ישב ונהג להם, הוא לקח את הרב משש, והרב עובדיה לבש את הגלימה, ולקחו את הרב ז'ולטי איתם. היו גם עם הרב ז'ולטי, נכון? ונסעו, ועברו ודפקו בבתים, דפקו בבית, פותחת אישה, שלום, הוא ראה את הרב עובדיה עם גלימה, הוא ראה אותו בטלוויזיה, מה זה אתה, כן, אפשר לדבר איתך, ואתה, בכבוד, תשבו, מה לשתות? והרבנים מדבר, אומר, זה הרבנים, מציג אותם, זה הרבנים של ירושלים, הרבנים הראשיים. ובאתי, באנו לדבר, שפתחו פה מקווה חדש בשכונה, וצריך לבוא אליו. אחרי שבועיים, הוא התקשר הרבנים, לא יודע מה קורה פה, איזה רעש בשכונה, כולם באים, זה משהו מיוחד. אז מי עשה את זה? למען השיבו אל אביו, יוסף, הוא עצמו הולך, זה משיח בן יוסף. כל דור יש לו את המשיח בן יוסף שלו שם, כל עם ישראל. יש בו ניצוץ מהמשיח הזה, שצריכים להחזיר את עם ישראל בתשובה. ולכן רחל אמנו, שהיא אמא של יוסף, היא קבורה על פרשת דרכים. היא נקראת אמא של כולם. גם אלה שלא היו הבנים שלה, שבאו משבט יהודה, משאר השבטים, היא אוספת את כולם. וכדי להשיב אותנו לקדוש ברוך הוא, בזכותך רחל, אני משיב בנים לגבולם. יהי רצון, ורבי אמנו, עזרת השם, אחרי שיחזור, שיחלים, עדיין נכון נקרא בכלל חולה. אשר רפואת, ומאוד הרבה ציון בן טובה, רפואה שלמה בקרוב, שיחלים ורעמל כן יהי רצון. בוא, ודאי לעולם אמן ואמן, רבי חנן אמן לקשה אומר, תראו לברוי כסות, רצות שנאמר, עדיין חפץ מה צדקו, יגדיל, תורה ויעדיל. יתגדל ויתגדל שמרבה, ועמד ורק ירותה, ימניך מלכותה, ויצמח פוקנה, ויקרב משיחה. וחייכון ויומכון וחייכון בית ישראל, בעגלון וזמן קרים, יבוא אמן. ושמי הבא מברך, ועלם ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח ויתברך, ותרומה ויתנשא ויתעבר ויתעלה ויתעלה. שמן לקודשה ברכות, נעדה מכל ברכתה, שירתה, תשפחתה, ונחמתה אדם אלן, ועמה ויבוא אמן. על ישראל ועל הבנה ועל תמיד הון ועל כל תמידי תמיד הון ועסקים בוויתה כדשתהדי ואתה עדן ודין בכל אתר ואתר יהלן ולהון ולכון חינה וחסדה ולחמה מן קודם הרשם היבה הרעב עם הוא אמן וישר אמר הבא מן שמי החיים וסבא וישועה ונחמה ושסבא ופועה גורו וסלחה וחפה ורבח והצלה לנו כל עמו ישראל עם הוא אמן ועושה שלום במומה ברור ונחמה ועושה שלום עלינו על כל עמו ישראל עם הוא אמן תמשיכו בתפילות, וגם בפרק שהוא אמר, מם א', זה ברוך השם, זה דבר טוב. גם נעצה מסכן לדעת. יופי, חבוד, שמעונה. שמעונה רבותינו הרי נחבד שימי מעלתכם לתיר לנו ולנשותינו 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 בכל הנלווים אלינו.
כל נדרים, שבועות, חרמות, בידויים, נזיפות, כל בתל קורקל, עלות, עלות, שנתות, וכל דברים רעים, חלומות רעים, בתחונות רעים, וכל מיני עין הרע, הם לך יוצא בהם. ברשות. בצירוף ברשות. שעבוד ברוכים אתם, דין שמענו ודין שמענו, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, אוכלים לכם, אוכלים לכם, אוכלים לכם. אין כאן. אין כאן, אין כאן שבועות, אין כאן חרמות, אין כאן שמעתות, אין כאן עין, אין כאן ידועים, אין כאן כללות, ושקיעה לכם אחרים, אין אחרים שקיעו אתכם, ושקיעה לכם לתעשותם, ותחייתם שום כללה וחרם, וכונה, ושום גזרה רעה, חלמות רעים ופתרונות רעים, בין שחלמתם על אחרים, או אחרים שחלמו עליכם, כולם בטלים ומוטלים. כחרס אני אשבר, וכדבר שאין בו ממש. שהסכימו ויתרו לכם בגין שמטה, איך הסכימו ויתרו לכם בגין שמעלה, וכל הכבודות וחלומות הרעים, את הכוחה לכם, עלינו לטובה ולברכה. אמן. וכתיב ויפה בדרים אלוהיך אליך את הכבודה ולברכה, ויפה אדוני אלוהיך, וכתיב, ואתם את הבית עם אדוני אלוהיכם, שאין כולכם היום, ויהיו לרצון לכם עם רפי, ולנביא לפניך, אדוני צורים גואלי, שלמה, שלום.